מגיל דף ה', אנחנו מתחילים בראש העמוד עומר רב. מגילה בזמנה קוראים אותה אפילו ביחיד. אני קורא רש"י. מתוך שהיא חובה בו, בו ביום על כל יחיד ויחיד, קוראים אותה אפילו ביחיד. דה הכל קוראים בו. וממילא והיא כפרסום נס. שלא בזמנה, למשל כפרים שמקדימים ליום הכניסה, צריכים לקרוא אותה רק בעשרה, כי רק בעשרה יש פרסום נס. ככה רב אמר, רב אסי אמר בין בזמנה בין שלא בזמנה בעשרה. הווה עובדה וחש לה רב לאור לרב אסי שזה היה בזמנה והוא חיזר אחר עשר. שותם אמרה עמי אמר רב אחי ואומר רב יהודה ברי לרב שמינו בר שילוס משמי דרב פורים שחל להיות בשבת י"ד שחל בשבת ערב שבת זמנם. ערב שבת זמנם ועוד שבת זמנם הוא אז ודאי מה רב התכוון. אלא אחי כאמר שלא בזמנם היינו ביום י"ג ביום שישי כי בזמנם מה זמנם אפילו ביחיד? אף שלא בזמנם אפילו ביחיד. עונה הגמרא לא. לעניין מקרא מגילה בעשרה. אלא מה הכוונה מה ערב שבת זמנם? לאפו כמדי רבי דאמר הואיל וניתחו עיירות ממקומם. ידחו כבר ליום חמישי ליום הכניסה. הקומה שמלון שלו. <coughs> שהעיירות קוראים ביום שישי דערב שבת זמנם. היום זה נפקמינה מה באמת יעדין בני ט"ו שט"ו חל בשבת, כשהם מקדימים לקרוא ביום י"ג, סליחה, כשהם מקדימים לקרוא ביום שישי, שזה יום י"ד. האם זה נקרא זמנם, כיוון שבכל העולם היום קוראים, או שזה נקרא שלא זמנם? אומרת המשנה, איזו היא עיר גדולה, שאמרנו שהיא קבועה ותמיד קורית בי"ד. כל שיש בה עשרה בטלנים. עשרה בטלנים, רש"י אמר למעלה עשרה אנשים. שהם מזומנים תמיד להשלים עניין בבית הכנסת. פחות מכאן, הרי זה כפר. באלו, היינו בימי המגילה, אמרו מקדימים לקרוא את המגילה מוקדם ולא מאחרים אחרי ט"ו. אבל היום טוב הזה שנקרא זמן עצי כהנים והעם, שהיו להם, ל, לאנשים האלה ימים טובים מיוחדים שבהם הם מביאים קורבן עצים ותשעה באב אם הוא חל בשבת חגיגה להביא שלמים של חגיגה אם זה חל היום טוב בשבת ומצוות הקל שהמלך היה עושה מקהיל את כל העם בשנה השמינית היינו אחרי שנת השמיטה במוצאי יום טוב האחרון של חג מתקנים יום טוב הראשון של חג. אם זה חל בשבת, אז את שלושת הדברים האלה, ארבעת הדברים האלה, זמן הצרכויאנים, תשעה באב, חגיגה והקל, מאחרים לאחרי שבת ולא מקדימים אל לפני שבת. הגמרא תבהר למה. אף על פי שאמרו פה לעניין המגילה מקדימים, מותרים בהספד ובתענית. אל תחשוב שאסור להספיד ביום י"א, י"ב, י"ג, הם מותרים. ומתנות לאביונים, יש כאן בצד תוסטרית שמביא לא לגרוס את זה. אמר רבי יהודה מתי אנחנו מאפשרים להקדים ליום הכניסה מקום שנכנסים בשני ובחמישי, אבל מקום שאין נכנסים לא בשני ולא בחמישי, אין קוראים אותה אלא בזמנה. אומרת הגמרא תנא עשרה בטלנים, מה זה בטלנים שבבית הכנסת שהם זמינים תמיד למניין. ואילו אמרו מקדימים ולא מאחרים מי טבע. אמר רבא ואמר שמואל אמר קרא פסוק במגילת אסתר אומר ולא יעבור כיוון שהבאנו כאן ממרה של רבא ואמר שמואל אז יש עוד ממרה ואמר רבא ואמר שמואל מניין שאין מונים ימים לשנים רש"י נותן דוגמה אם למשל אדם אמר נדר שאני לא תואם יין משנה לשנה והוא עומד באלף ניסן אז באלף ניסן הבא יבוא מישהו ויגיד לו תראה שנה ממוצעת של שנת לבנה היא בוא נגיד ש״נ״ד יום השנה הזאת הייתה רק שנ"ג, כי עשו עוד חודש חסר. אז יש לך עוד יום שאסור לך לשתות יין. או מישהו אחר יגיד לו, שלשנת חמה יש לך עוד 11 יום. אז לא, לא משלימים ימים לשנה. אתה מחשב רק חודשים, שנאמר לחודשי השנה, חודשים אתה מונה לשנים, ואי אתה מונה ימים לשנים. ורבנן דקיסר עם שום רב אבא אמרו, מניין שאין מחשבים שעות לחודשים. אם למשל אדם אמר נותן לאשתו גט ואמר לה הרי זה גט, הרי זה גיטך, אם לא באתי מכאן עד חודש ימים. והוא הגיע לאחר חודש אחרי השקיעה. אז יבוא מישהו ויגיד עוד לא עבר חודש כיוון שממולד למולד זה כ"ט יום ועוד י"ב שעות. לא, לא סופרים שעות לחודשים. שנאמר עד חודש ימים, ימים אתה מחשב לחודשים. והיא אתה מחשב שעות לחודשים. נחזור למשנה, אמרנו אבל זמן עצי כהנים ותשעה באב וחגיגה והקל, ארבעת הדברים האלה הם מאחרים ולא מקדימים. תשעה באב, למה הקדום בפורענות לא מקדמה? אולי בית המקדש ייבנה, למה אתה מקדים את הפורענות? חגיגה והקל, משום דקת היא לעומת הזמן חיובה, אי אפשר להקדים, אתה לא תצא בכלל לידי חובה. למה לא עושים הקל בשבת? כי בשבת צריכים לבנות במה למלך לעמוד שמה. ואם תשאל, יבנו את הבמה ביום שישי וזה יישאר שם בשבת. אומר השירה שמביא את הגמרא שאומרת שזה עושה דוחק באזהרה תנא חגיגה וכל זמן חגיגה מאחרים אז מבררת הגמרא בשלמה חגיגה דעי מיקלה היום טוב בשבתה מהכין עליה לבתר שבתה שזה שאפשר <coughs> שקורבן חגיגה תמיד אפשר להשלים שבעה ימים כל החג בחג סוכות אפשר להביא שמונה ימים אלא זמן חגיגה מהי על איזה זמן חגיגה אתה מדבר שמכין ולא מקדימים אמר רבו שי אחי כמה, חגיגה בשבת. אז לא מביאים אותה בשבת, אלא דוחים אותה. ועולת ראייה אפילו ביום טוב, שזה הזמן שמביאים את החגיגה, את השלמים, את העולם מאחרים, ולא מקריבים עולת ראייה ביום טוב. למה? מאני זה שיטת בית שמאי ילדתנן. בית שמאי אומרים, מביאים שלמים ביום טוב, ואין סומכים עליהם, כי הם אומרים שאפשר לסמוך לפני היום טוב. לא חייבים להסמיך את הסמיכה ל... לה... שחיטה. אבל לא עולות. למה? כי מה שכתוב לכם, אך אשר יאכל לכל נפש לבדו יעשה לכם ולא לגבוה. ובצילון <laughs> <בית laughs> אומרים מה פתאום, מביאים שלמים ועולות וסומכים עליהם, ותלכם, הם דורשים לכם ולא לגוי. <laughs> רוב העם פירוש שלי בברייתא. חגיגה, כל זמן חגיגה מאחרינה. אפשר לאחר את זה כל עוד שזה הזמן להביא קורבן חגיגת. פי, <laughs> לא? דתנן, מי שלוחג ביום טוב הראשון של חג, חוגג והולך את כל הרגל כולו, וגם את היום טוב האחרון של חג. עבר הרגל ולא חגנו חייו באחריותו. רבה שימה, פירוש שלישי, חגיגה וכל זמן חגיגה מאחים, מה הכוונה, ואפילו ביום טוב של עצרת. דחד יומא, אפשר לאחר, דתנן, מודים שעמך לצרת, להיות בשבת, שיום טבוח, גם של השלמים, וגם של העולת ראייה אחר השבת. מודים, הכוונה גם בית שמאי וגם בית הלל. עומר, רב לא זור, עומר רב חנינא. הוא מספר סיפור. רבי נתן נטייה בפורים. סיפור שני, ורחץ בקרונה של ציפורי בשבע עשר בתמוז. קרונה, הכוונה, בזמן הילוך קרונות בפרסיה. הדבר השלישי, ביקר לעקור תשעה באב, ביקש לעקור תשעה באב. עוד מעט נראה בזה פירוש. ולא הודו לו. ככה מספר רבי אלעזר בשם רב חנינא. אמר לפניו, לפני רבי אלעזר, הבא בבר זבדל, רבי, לא ככה היה המעשה, אלא תשעה באב שחל להיות בשבת היה. ודחינו לאחר השבת, ולכן אמר רבי, הואיל ונדחה ידחה לגמרי, ולא עבדו לו חכמים. אז רבי אליעזר אמר, רבי אלעזר אמר עליו, קריא עלי, טוב עם השניים מן האחד, כיוון ששינינו פה ביחד, ביררנו את הסיפור בדיוק כמו שהוא היה. ורבי מברר את הגמרא, היא נתן אתייה בפורים, ואותן לי רבי יוסף. שכתוב במגילה שעשו אותו שמחה ומשתה או ויום טוב, שמחה מלמד שאסורים בהספד. משתה מלמד שאסור בתענית, ויום טוב מלמד שאסור בעשיית מלאכה. זה נקרא שמחה ומשתה ויום טוב. אלא עונה גמרא רבי בר ארבי שרווה, הוא היה עושה פורים בי"ד, וכי נתע, הוא וחמי שר שרו נתע. ותמרה הנה והא רבי בטבריה הווה, וטבריה מוקפת חומה ממות יהושע בן נון הווה. לכאורה קוראים בה בט"ו, אז הגמרא מתחרטת, אל הרבי בר חמי שרווה, וכי נתע בה ארבי שרווה. הגמרא עכשיו מעירה על זה, ומפשיטה לטבריה מ מימות יהושע בן נון ואור חזקיה, הבן שרבחיה, קר היא בטבריה בהר בייסר ובחמייסר. כיוון שהוא היה מסתפק, מספקה לה אם מוקפת חומה מימות יהושע בן נון היא, היא לא. אומרת הגמרא לחזקיה, מספקה לה לרבי פשיטה לה. עדיין הגמרא לא מוותרת, וכי פשיטה לה משאר גם אם ברור לו שבטבריה פורים זה בט"ו. האם מותר לעשות מלאכה בי"ד? והקטיא במגילת תענית את יום ארבע עשר ואת יום חמישה עשר. אומרת על זה מגילת תענית הביתה. יום הפורע יאינו דולו למשפט בעון. ואמר רובל לא נצרכה לה לאסור את של זה בזה ואת של זה בזה. זאת אומרת בין י"ד אסור לו גם להספיד בט"ו ובין ט"ו אסור לו להספיד בי"ד. אז לכאורה הוא הדין למלאכה. עונה גמרא הנמילי בהספד ותענית אבל מלאכה יום אחד ותו לא. איני. והוריו חזי אלאו גברי אלאווי קושדי קטנה בפוריה. הוא היה זורע פשתן בפורים. תהיה רב קילל אותו ולא צמח קטנה. הצמח הזה לא... הפשתן הזה לא צמח. הוא עשה מלאכה באותו יום שזה היה פורים זה היה בי"ד. רב הברי לרובה ואמר אפילו תמי ביום באותו יום שהיה לו פורים, איך הוא נתן נטייה? הספד ותנית קבילו עליי. מלאכה לא קבילו עליי. זה בעיקר הכתיב בהתחלה ברצום כתוב לעשות אה, שמחה ומשתה ביום טוב. ביום טוב הכוונה לא לעשות מלאכה. הוא לבסוף, בפועל מה נהגו כתיב? לעשות אותם ימי משתה ושמחה ואילו יום טוב לא כתיב. זאת אומרת שלא קיבלו עליהם איסור מלאכה. אז אם ככה ואל מה הייתה מלאציה להוא גברא? עונה הגמרא הדברים המותרים. ואחרים נהגו בהם איסור רב. ובאתרי, ואז באותו מקום של רב, נהגו איסור. והוא הלך וזרה, לכן רב קילל אותו. אבל באתרי לרבי לא נהוג. אם הייתם את תירוץ שבישי לעולם נהוג איסור. ורבי נטייה של שמחה נתן. נטע... יש מושג כזה. כל מה שאסור זה לעשות מלאכה, אבל נטייה של שמחה מותר. מאיפה אתה יודע שיש כזה מושג? למדנו במסכת הקודמת. כנתנן בתענית עבור אילו ולא נענו. ממעטים במשא ומתן, בבניין ובנטייה, באירוסין ובנישואין. ותניה יאללה בניין שממעטים בו, הכוונה בניין של שמחה, נטייה, נטייה של שמחה. איזהו בניין של שמחה? זה אבונר בהתחתנות לבלום, ואומר לה בן שלו חופה. איזוהי נטייה של שמחה? זה הנוטה הבורנקי של מלכים. שזה עץ כזה שהמלכים מטיילים תחתיו, מסתובבים סביבו כדי ליהנות. זה רבי נטע לעצמו. אז לסיכום יש לנו שלוש תירוצים. תירוץ ראשון שאסור לעשות מלאכה בפורים ורבי נתן את נטייה ביום השני שבשבילו זה לא היה פורים תירוץ שני רבי עשה מלאכה בפורים לא קיבלו על עצמם איסור מלאכה בפורים תירוץ שלישי איסור מלאכה אסור לעשות בפורים אבל רבי שנתן את זה נטייה של <צל fiber> שמחה וזה היה מותר גוף יחזקיה הקרעי בטבריה בהרבה עשר ובחמי עשרה מספקה לי מוקפת חומה ממות יהושע בן נוני היא לא אז גם אם היה מי מספקה לי מילתא לטבריה והכתיב כתוב מפורש בספר יהושע, והרי מבצר הצדים, צור וחמת רקט וכנרת, וקיימנה רקט זו טבריה. הנה היא מוקפת חומה, ממות יהושע בן נור. עונה גמרא, הינו ת' דמספקליה משומדחת גיסה שור ידי ים מהבת. בצד אחד יש לה חומה של מים, חומה של ים. אז <coughs> יחי, המים מספקליה ודאי לאו חומיים. דתניה, בפסוק, בפרשת בתי הרי חומה, כתוב אשר לא חומה סביב. אנחנו דורשים, אשר לא חומה ולא שור עיגה, ולא שהבתים בעצמם בנויים בצורה כזאת, שהם בעצמם החומה. זה נקרא שור עיגה, שהגגות סמוכות אחת לשנייה. סביב פרט לטבריה, שימה חומתה. עונה הגמרא לעניין בתי אורי חומה לא מספקה לי, ודאי ים לא נקרא חומה. כי מספקה לי לעניין מקרא מגילה. מה הכוונה פרזים? ומה הם מוקפים, דקטיב לגבי מקרא מגילה? האם הטעם הם משום דען? הם מגילו הם חשופים? אז אם ככה, ואנה לא מיגלו, אז אם ככה, ה, נאמה, טבריה, מגליה היא חשופה. או דילמה משום דען, הם יש להם הגנה. ואנה לא מגנו, אז אם ככה טבריה, והוא הנאמה מגניה, מגניה, משומחים מספקלה. רב אסי קרי מגילה בעיר הוצל. גם בהרבה סר וגם בחמי סם מספקלה היא מוקפת חומה מימות יהושע בן נוני היא לא. היא כדאמרי אמר רב אסיה היו צלדה בית בנימין מוקפת חומה מימות יהושע בן נוני היינו וקרואים בה בט"ו ולא בי"ד עד כאן דף אה